אז ממשיכים בסקירה שלנו על עולם חיקוי הפורצלן, והפעם אנחנו צוללים לטכניקות התלייה היבשה. נכון. ספציפית, אלו שבהן רואים את החיבורים, את העיגון לקיר. כן, העיגון הגלוי. נבחן שתי דרכים מרכזיות לעשות את זה, באמצעות ניטים ובאמצעות קליפסים. המטרה היא ככה להבין איפה כל שיטה נכנסת לתמונה ומה היתרונות. בהחלט. מדובר בשתי שיטות ותיקות, מוכחות, בעיקר כשמחפשים פתרון שהוא גם יעיל וגם בטוח. לחיפוי חוץ ופנים. אז בואו נתחיל מהניטים. אולי השיטה, נקרא לזה, המוכרת יותר פה בארץ? כן, הגישה הקלאסית. אז ככה, בניטים, לוחות הפורצלן מקובעים לקונסטרוקציה התומכת באמצעות ניטים. שהם כמו מסמרות קטנות כאלה. בדיוק. מסמרות קטנות וחזקות, והן עוברות דרך חורים שנקדחו מראש בלוח. זה לא קידוח שעושים בתא? לא, לא. זה לפי תכנון מדויק של קונסטרוקטור, והקידוח מתבצע במפעל. והגוון של הניט, כמובן, מותאם לגוון הלוח. כדי שיראו כמה שפחות. נכון, למזער את הנראות שלו. והקידוח המקדים הזה בלוח זאת בעצם נקודה חשובה, נכון? זה מגדיר מראש את סוג הלוח? מדויק. שיטת הניטים מיועדת באופן מאוד ספציפי ללוחות פורצלן, למשל של למינם, בעובי של 5.6 מילימטר. רק העובי הזה? כן, רק 5.6 מילימטר. אי אפשר להשתמש בה ללוחות עבים יותר. אוקיי. אבל היתרון המרכזי, מעבר למראה שהוא יחסית נקי, כי הניטים כמעט נבלעים בלוח, בטח מרחוק. כן. הוא שההכנה במפעל מבטיחה דיוק מרבי. וזה חוסך זמן יקר, וגם טעויות אפשריות באתר עצמו. זאת אומרת שההתקנה בשטח הופכת להיות יותר מהירה. ובטוחה. בדיוק. הרבה יותר מהירה ובטוחה בזכות ההכנה המדויקת הזו. זה נשמע ממש יעיל, במיוחד לפרויקטים גדולים או כאלה שדרושים קצב התקנה מהיר. איפה אנחנו רואים את השיטה הזו בעיקר? היא באמת נפוצה במגוון רחב. זה יכול להיות מבנה ציבור, מסחר וגם בענייני מגורים. גם וגם. כן. היא פשוט נותנת תמורה טובה למחיר. יש פה שילוב של אסתטיקה סבירה, בטיחות גבוהה ומהירות התקנה. אבל, כמו שאמרתי, דורשת את הקידוח המוקדם הזה. נכון, וזה מוביל אותנו לאלטרנטיבה שיטת הקליפסים. אוקיי, אז מה שונה בגישה של הקליפסים? אני מניחה שכאן אולי אין צורך בקידוחים האלה בלוח עצמו. נכון מאוד. זה ההבדל המרכזי. בעיגון עם קליפסים, הלוחות בעצם נתפסים על ידי רכיבים יהודיים, קליפסים קטנים כאלה. אוקיי. והם מוברגים ישירות לקונסטרוקציה. הלוח עצמו נשאר שלם, אין בו חורים. וזה היתרון הגדול? זה היתרון הגדול ביותר של השיטה הזו, הגמישות. היא מטיבה גם ללוחות הדקים יותר, ה-5.6 מילימטר שדיברנו עליהם. כמו בנייטים? נכון, אבל גם ללוחות העבים יותר של למינם, בעובי 12 מילימטר. 12 מילימטר זה משמעותי. מתי משתמשים בזה? כן. למשל כשנדרשת עמידות גבוהה יותר, מכנית או אחרת, אז יש את האופציה הזו. הגמישות הזו בעובי הלוח נשמעת באמת יתרון משמעותי. ומה לגבי ההתקנה? היא גם מהירה כמו בנייטים? ההתקנה יכולה להיות אפילו מהירה יותר, פוטנציאלית. למה? כי היא לא תלויה בקבלת לוחות שנתקחו מראש במפעל. הקבלן מקבל את הלוחות ומתקין. יחסית מהר. אבל יש פה איזה שיקול עיצובי. מה למשל? הקליפסים, למרות שגם הם מגיעים בגוון של הלוח, הם נוטים להיות קצת יותר בולטים לעין. יותר מהניטים? כן, במיוחד כשמסתכלים מקרוב. בהשוואה לניטים שכמעט נעלמים. הבנתי. ויש עוד נקודה. ההתקנה, למרות שאין קידוח בלוח, דורשת אולי מיומנות קצת יותר גבוהה מהמתקין, כי צריך להבטיח אישור מושלם של הלוחות בלי החורים הקדוחים שמנחים אותה, כמו בניטים. זה דורש יותר תשומת לב מהמתקין. מעניין. אז יש הבדלים בנראות, בגמישות, בעובי, בדרישות ההכנה, אולי קצת במיומנות ההתקנה. אבל בשטח, ברגע שהקונסטרוקציה מוכנה והלוחות מגיעים לאתר, איך ההתקנה עצמה מתבצעת בשתי השיטות? יש משהו דומה באופן העבודה? בהחלט. למרות ההבדלים שציינו, תהליך ההרכבה לקיר הוא דומה מבחינה רעיונית. איך זה עובד? בשתי השיטות, אחרי שהתשתית, הקונסטרוקציה, מותקנת כמו שצריך, מפולסת, אז ההתקנה של הלוחות היא קצת כמו להרכיב פאזל גדול. אוקיי. מתקינים לוח אחר לוח, לפי הסדר שתוכנן, ומעדקים אותו למקום. פעם בעזרת ניט שעובר בחור. ופעם בעזרת הקליפס שאוחז בו? בדיוק. פעם הקליפס שאוחז בו מהצדדים, התוצאה הסופית היא קיר מחופה באופן מודולרי, מסודר.
ההסברים היו ממש ברורים. אז אם ככה נסכם את הנקודות העיקריות, סקרנו 2 שיטות עיקריות לעיגון גלוי בתלייה יבשה. נכון. ניטים, שדורשים את הקידוח המקדים ומתאימים ספציפית ללוחות 5.6 מילימטר. רק 5.6. וקליפסים שמציעים גמישות רבה יותר בעובי הלוח, גם 5.6 וגם 12 מילימטר, ובלי צורך בקידוח בלוח עצמו. נכון, אבל עם נראות מעט בולטת יותר של המחבר. נכון. ושתיהן בעצם נחשבות לפתרונות שהם פרקטיים, בטיחותיים ועם תמורה טובה למחיר. בהחלט. כל עוד הנראות הגלויה של המחברים מקובלת מבחינה עיצובית על הלקוח או האדריכל. בדיוק. אז בדיון הבא שלנו נעבור לעולם אחר לגמרי, טכניקות העיגון הסמוי. המראה הנקי. המטרה היא שלא נראה שום חיבור בחזית, רק את משטח הפורצלן הנקי והאחיד. נדבר על איך משיגים את המראה הזה, מה היתרונות האספטיים הברורים שלו. אבל בטח גם על האתגרים. נכון, וגם מה המחיר תרתי משמע, מבחינת המורכבות וגם העלות, שהיא לרוב גבוהה יותר. בהחלט נושא חשוב. ועד אז אולי נשאיר איזו נקודה למחשבה. איך האיזון העדין הזה בין הרצון למראה נקי לחלוטין של חזית המבנה, לבין השיקולים הפרקטיים והכלכליים של פתרונות כמו עיגון בניטים או קליפסים, איך כל זה משפיע בפועל על הבחירות שעושים אדריכלים ויזמים כשהם מתכננים פרויקטים?